תודה רבה. ברוכים הבאים לכולם. כיף לראות באמת את כולם בערב זיכרון מיוחד של רב שלמה. אני אפתח מיד בעניין של פרשת החודש. אנחנו נקרא בעזרת השם שבת בפרשת החודש. ואנחנו פוגשים את הציווי כפי שכתוב בפסוק: החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זמן איננו הפקר. זמן זה דבר מאוד מאוד חשוב. הוא לא מתנהל על פי התחושות האישיות שלנו, אלא מקבל את משמעותו מתוך מסגרת רחבה מאוד, מתוך קידוש שמעניק לו תוקף וערך. קידוש החודש, קידוש של הזמן. רש"י, כולנו מכירים את הרש"י המפורסם הראשון בתורה על הרעיון הזה של קידוש החודש. לא היה צריך להתחיל התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא המצווה הראשונה שנצטוו ישראל. אבל האמת היא שזה לא בדיוק כך. זה לא בדיוק המצווה הראשונה שניתנה לכל אחד מעם ישראל. קידוש החודש ניתן לבית הדין. בית הדין, ולא לפרט. לכן זה מצווה של עם כולו. כי הזמן שייך לכלל. והוא חלק ממשהו הרבה יותר גדול מאיתנו. באותה נשימה, מיד אחרי מצוות קידוש החודש, אז אנחנו מוצאים את המצווה הנוספת הראשונה, שבעצם היא לכל אחד מעם ישראל. מהי המצווה הראשונה הזו? הפוכה מקידוש החודש. בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שא לבית אבות, שא לבית. זה באמת המצווה הראשונה שלנו לפרט. אם קידוש החודש שייך לציבור, הרי שקורבן הפסח זה מתחיל בבית. החירות הלאומית אינה נוצרת רק בהחלטות ציבוריות, אלא גם בתוך המשפחה שלנו, ברגעים של קרבה, משמעות וזהות המתעצבים במרחב האישי. אז הערב, כשאנחנו מתכנסים לזכור את הרב שלמה, זכר צדיק לברכה, בעל אוהב מאוד, אבא אוהב, סבא וסבא רבא, תלמיד חכם, חבר, מורה דגול,